הפרצופים מהפנים. אז אמנם כמו שאנחנו מורגלים גם מתקופות אחרות וממשברים אחרים, אנחנו יודעים שמפגש בזום הוא לא באמת שקול למפגש פנים אל פנים, אבל לפחות חלק מהפנים אני כן רואה כאן. ובאמת, כמו שעידית אמרה, אני ככה כתבתי לה והרגשתי שבימים כאלה, שאומנם מאוד קשה לדבר בימים כאלה, אני בטוח שכולכם מרגישים את זה וחווים את זה, זה לא קל לתת מילים לתחושות שכולנו חווים, אבל הרגשתי שכן חשוב להיפגש ולנסות לדבר ולהיות ביחד, וקצת לחלוק באמת מתוך, הרי אנחנו בתוך השבוע הנורא הזה, אנחנו באמת, כמו שאני מניח שרובנו כמעט לא שמנו לב או שכחנו, שאנחנו בתוך שבוע שהוא בעצם שבוע חגיגי, שבת בראשית, בין שמחת תורה לבין שבת בראשית, אבל כמובן שהשבוע הזה לקח אותנו למקומות אחרים לגמרי, אבל אני רוצה בכל זאת, אני עוד יאמר עוד כמה מילות פתיחה, אבל מה שנרצה לעשות, כן ללכת איתכם, ללכת יחד לתוך פרשת בראשית, ולקחת משם כמה מחשבות שיכולות, אני חושב, אולי לעודד, לתת כוחות, לתת קצת מילים ומחשבה והתמודדות עם הימים שעוברים עלינו. מה שאנחנו נעשה, אני עוד רגע אגיד לזה עוד כמה מילות הקדמה, לפני שנצלול לתוך הלימוד, ואחרי זה מתוך הלימוד נתחבר חזרה לימים האלה ולמאורעות שאנחנו חווים ומתמודדים איתם. אני רק רוצה להגיד בפתיחה שבחלק הראשון, שיקח בערך חצי שעה, אני אדבר, אני אעביר ככה את השיעור, את הלימוד, את המחשבות שלי, ואני כן אבל רוצה בחלק השני, מי שירצה לרדת כמובן יכול וירגיש בנוח, אבל מי שירצה להישאר וגם ככה להגיב או לומר תחושות, מחשבות, לשתף במשהו, אז אני כבר אומר שזה יהיה בחלק השני, וזה יהיה פתוח לבחירה, מי שירצה להישאר לחלק הזה, ומי שירצה להסתפק בחלק הראשון. אז אני רוצה ככה לחלוק איתכם מחשבה ראשונה או תחושה ראשונה, לפני שנלך ללימוד מתוך פרשת בראשית וספר בראשית, אני רוצה לשתף אתכם שהשבוע, האמת היא אתמול בערב, אנחנו עשינו כאן בצור הדסה, בעצם ערב שהיה ערב מאוד משמעותי ומרגש לכל מי שהשתתף בו, עשינו בעצם עצרת תפילה גדולה לכל היישוב. עכשיו, בגלל שגם אי אפשר להתכנס יותר מ50 איש, לא התכנסנו במקום אחד, אלא יש כאן ביישוב 8 קהילות שונות, האמת היא שיש אפילו 10, קהילות, בתי כנסת, התארגנויות תפילה, קבוצות, אבל מתוכם 8 קהילות, כל קהילה התכנסה במקום שלה, באותה שעה, עם אותו נוסח תפילה, כולנו היינו מחוברים לזום, כל קהילה הובילה בחלק שלה את התפילה, ובעצם קיימנו עצרת תפילה משותפת, אני משתף אתכם פה, זה היה מבוסס גם על פרקי תהילים, ועל עוד כמה קטעי תפילה, וגם על מי שברך, לחיילים ולשבויים ולפצועים, ותפילה מיוחדת של הרב שטיינזלץ, סיימנו בהתקווה, חשבנו נסיים גם בתקיעת שופר, אבל בסוף חשבנו שזה עלול להישמע דומה מדי לקולות של הזקה, ולא רצינו לעורר חרדה אפילו לא במישהו אחד, וויתרנו על השופר, והאמת שזה באמת הייתה, אני חושב שזה הייתה עצרת שהייתה שילוב של באמת תפילה, אבל גם אחדות, כי בצור הדסה יש קהילות מאוד מאוד שונות אחת מהשנייה, כולל גם קהילה רפורמית, וקהילה משתפת, וקהילה ספרדית מאוד שמרנית כזאת ואחרת, וקהילות ציוניות דתיות קלאסיות, כמו שאתם מכירים בגוש, וכולם ביחד, כל הקהילות, עם כל השוני שלהם, כולם התעלו לגודל השעה והתכנסנו יחד, ואני חושב שלא פחות מהתפילה, שכמובן זו הייתה המטרה המרכזית, היכולת הזאת להיות באחדות ולהיות ביחד, זה היה גם חלק מהזכויות שאני מקווה שיעמדו לנו בימים האלה, ולעם ישראל. ואני רוצה לשתף אתכם ברגע אחד שתפס אותי בתוך התפילה, זה תפילות שאמרנו אותן בכל הימים הנוראים, וביום כיפור, פעם אחר פעם, באבינו מלכנו. אבל זה ממש אחזה בי צמרמורת, כשהגענו אתם רואים את זה פה בשיתוף מסך, אתם רואים את השיתוף מסך, נכון? אז הגענו באבינו מלכנו, אבינו מלכנו חמול עלינו ועל עוללינו וטפנו, אבינו מלכנו עשה למען הרוגים על שם קודשך, אבינו מלכנו עשה למען תבוכים על ייחודיך, אבינו מלכנו עשה למען באב האש ובמים על קידוש שמך,
אבינו מלכנו נקום, נקמה דם עבדיך השפוך. בכל הקטעים האלה, זה קטעים שאנחנו אומרים אותם, אני לא יודע בדיוק כל אחד מכם על מה בדיוק הוא מתכוון וחושב, כשאנחנו אומרים את הקטעים האלה ברגעים של שגרה יחסית, אבל פתאום המשפטים האלה זעקו, ואני לא חושב שהאמנתי ושאף אחד מאיתנו האמין, שאנחנו באמת נגיד את המשפטים האלה, והתמונות שאנחנו רואים לאורך כל השבוע הזה יעמדו לנו לנגד העיניים. אז באמת, הרגע הזה הוא רגע קשה, הוא רגע של משבר, הוא רגע של כאב, הוא רגע שלא האמנו שנגיע אליו, אני חושב שכמעט כל מי שנמצא כאן יש לכם הרבה יותר פרספקטיבה ממני, וחוויתם הרבה יותר דברים, גם קשים. כמובן שהימים האלה לוקחים אותנו הישר לחוויות של יום כיפור, שהרבה מכם, אני מניח רובכם, כולכם, זוכרים אותם באופן כזה או אחר, ובאמת גם אפילו בשעות האחרונות מתחילים להגיע כל מיני מידעים על זה שבעצם שעה לפני ושעתיים לפני ו5 שעות לפני ידעו ולא לגמרי הגיבו, וזה ממש דברים, אתם יודעים, החותן שלי הוציא מגילה עכשיו, מגילת יום הכיפורים, מספרת, מגודלת את הסיפור של המלחמה ושל כל מה שקדם לה, ובאמת, כולנו מכירים את זה, כן? את הקונספציה שהתרסקה, ואיך לא ידענו, ואיך הוכינו בסנוורים, ולא האמנו שזה יכול לקרות, שדבר כזה יכול לקרות פעם שנייה. פעם אחת תופסים אותך לא מוכן, ואתה מבין שאתה לא מספיק דרוך, ולא מספיק רגיש, ולא מספיק קשוב. לא האמנו שזה יכול לקרות פעם שנייה, ו... והנה זה קרה, וזה כמובן דבר שמחייב אותנו להרבה הרבה מאוד חשבון נפש. עכשיו אנחנו בעיקר צריכים תעצומות, ואמונה, וכוחות, ולמערכה שעוד מצפה לנו, אבל אני רוצה באמת כן לנצל את המפגש שלנו בלשתף אתכם בכמה מחשבות על הרגע הזה שבו אנחנו נמצאים. הרי אי אפשר, תראו, אני באמת מרגיש, אני אגיד לכם משהו אחד, אני לא גאון צבאי ולא אסטרטג ולא איש צבא ולא איש מודיעין, אבל באמת ליקוי המאורות שהיה כאן הוא היה כפול. גם בכל מה שקשור לעד הרגע שבו זה קרה, לגבי זה שלא, אמנם כנראה ידענו כל מיני דברים, אבל אף אחד לא פירש אותם בצורה נכונה, אף אחד לא הבין מה המשמעות של מה שידענו. אז זה ליקוי המאורות המודיעיני, היכולת להיערך ולהבין לקראת מה אתה עומד, אבל ככל שהתמונה הולכת ומתבהרת, היה כאן גם משהו שקשה מאוד להבין, שבמשך 6 שעות ויותר הצבא לא הגיע. היו שעות ארוכות, ואתם יודעים, אנחנו לא חיים בארצות הברית, שלטוס מצד אחד של המדינה לצד אחר, זה לוקח יום שלם. זה לוקח שעה, ויש יחידות צבא בכל הארץ, שאפשר על מסוק בחצי שעה להביא אותם לנקודה. וקרה שם משהו, במשך שעות ארוכות, לא הגיעו חיילים, ואזרחים וכיתות כוננות, וכל מיני גיבורים, ואנשים שהגיעו באוטו מתל אביב, נתנו שם איזשהו מענה ראשוני עד שהצבא הגיע אחרי הרבה הרבה מאוד שעות. אני באמת מרגיש שזה דבר שקשה מאוד להבין אותו, ואולי אי אפשר להבין אותו בפרמטרים אנושיים רגילים. באמת יש פה משהו, ובאמת העובדה שזה 50 שנה אחרי יום כיפור, ואנחנו יודעים שיום כיפור, הרי יום כיפור כבר בתורה, זה עניין של יובל, של 50 שנה. והנה קרה מה שקרה ב-73, והרי יום כיפורים זה יום מתן הלוחות השניים, זה יום שעם ישראל מקבל את התורה. ואחרי שעם ישראל מקבל את התורה ביום הכיפורים, במתן לוחות שניים, אנחנו שמחים בתורה, בשמחת תורה. שמחת תורה זה המשך ישיר של יום כיפור. והנה, 50 שנה אחרי יום הכיפורים ההוא, אנחנו חווים את הדבר הזה שתפס אותנו ביום הכיפורים, או יותר נכון בשמחת תורה הזה, אחרי כל מה שקרה כאן, ואני לא צריך להזכיר לכם, מה שקרה כאן ביום הכיפורים, ולקראת שמחת תורה, השבר העמוק שהיינו בו, לקראת יום הכיפורים, ביום הכיפורים, כל המראות הקשים שהיינו עסוקים בהם, בכל הימים שלפני שהמלחמה הזאת פרצה, ושהכל התנקז לקראת ההקפות השניות, וכל מה שהיה, אני לא יודע כבר אם הספקנו לשכוח, כי זה נראה כבר שעבר נצח מאז הימים האלה. אני רוצה, פתחתי בכמה מילים שקשורים לשבוע הזה, אני רוצה אבל להניח את זה רגע בצד, וללכת איתכם לתוך התבוננות בפרשת בראשית. אני חושב שההתבוננות הזאת תוביל אותנו ישירות חזרה למחשבות, לחשבון הנפש, לתחושות, לשאלות, לתיקון שצריך להעסיק אותנו בימים האלה. אז תראו, פרשת בראשית זו פרשה שכולנו מכירים היטב, וקראנו, ולמדנו אותה, אנחנו מכירים את הסיפורים השונים, מכירים את סיפור הבריאה,
מכירים את סיפור האכילה מעץ הדעת, הגירוש מגן עדן, קין והבל, ולאחר מכן בפרשת נוח נגיע גם לסיפור המבול. אבל יש איזושהי תמונה, היכולת לראות את היער ולא רק את העצים, לא רק את הסיפורים השונים שאותם אנחנו מכירים היטב, אלא גם איזושהי תמונה כוללת של מה מתרחש בעצם בפרשה הזאת, מה המסר הרחב שעולה מתוך הסיפורים השונים. ואני חושב שאם מתבוננים בפרשת בראשית מגלים משהו מאוד מאוד מעניין, שבעצם יש ציר אחד שחורז את כל הפרשה, מסיפור הבריאה ועד סיפור המבול. אני בעצם מחבר פה יחד את פרשת בראשית ואת פרשת נוח. ובעצם סיפור הבריאה הוא סיפור שמתאר איך הקדוש ברוך הוא מייצר מקום עבור האדם, עבור האנושות. זה תהליך שאנחנו יודעים שמבחינה, איך אומרים, אני לא אומרים גיאולוגית, לא היסטורית, מבחינה פרה-היסטורית, או מבחינה, התהליך הוא תהליך מתמשך, ארוך, הדרגתי, איטי, וגם סיפור הבריאה מספר את זה בשלבים, יום אחרי יום. אבל מה שמתרחש בכל סיפור הבריאה, מתחילתו ועד סופו, זה בעצם יצירת מקום עבור האדם. בהתחלה יש כאוס, יש תוהו ובוהו, אין מקום בעולם, יש רק איזשהו בלגן. ואז הקדוש ברוך הוא מתחיל לארגן את המציאות. וארגון המציאות הוא על ידי תהליכים של הפרדה. בהתחלה יש הפרדה בין המים אשר מעל הרקיע למים אשר מתחת לרקיע. זה מתחיל לייצר מושג של שמיים וארץ. ולאחר שיש את הפרדה בין ההפרדה האנכית, בין השמיים, בין המים שלמעלה למים שלמטה, מתאפשרת ההפרדה בין הים לבין היבשה. ואז עולם הצומח יכול להיווצר, ועולם החי יכול להיווצר, ולאחר מכן האדם יכול להיברא. והאדם נבחר לשכון, להשתכן, לגור, לחיות, במבחר מקומות היישוב, כמו שקורא לזה הרמב"ן, בגן עדן. כלומר, הקדוש ברוך הוא בעצם יוצר מקום עבור האדם. יש פעולות רבות של בריאה, של יצירה, של שכלול, של פיתוח, החומר האיולי, התוהו ובוהו הקמאי, הכאוס הקמאי, ארגון וסידור והפרדה, שמייצרת מקום, שמאפשרת את האיזון של הטבע, של המערכות החיים, שמאפשרות את הקיום של האדם על גבי הקיום של הצומח, שזה רמת התפתחות של חיים מסוימת, עולם החי ובריאת האדם. ומהרגע הזה, שבו הקדוש ברוך הוא יוצר מקום עבור האדם, מתחיל תהליך, הייתי אומר דרמה בשלושה מערכות. 3 מערכות. שמה עם 3 המערכות? בעצם 3 סיפורים, שבהם כל פעם האדם מועד, האדם חוטא, ובעקבות החטא האדם מגורש, מאבד את המקום שניתן לו. ועיבוד המקום הוא תהליך הדרגתי שהולך ומחריף. למה אני מתכוון? ואני מניח שכבר אתם מבינים את כוונתי. השלב הראשון זה הגירוש מגן עדן, בעקבות האכילה מעץ הדעת. האדם מאבד את אותו מקום מובחר שבו הוא נבחר להשתכן מלכתחילה, מגורש מגן עדן, וצריך למצוא את מקומו, למצוא לו מקום אחר. אבל עדיין, אחרי הסיפור הזה, לאדם יש מקום. הוא יכול למצוא מקום אחר, הוא יצטרך לעבוד יותר קשה, בזיעת אפיך תאכל לחם, בעצב תלדי בנים. האדם יצטרך, ויכול להיות גם שהגירוש הזה הוא גירוש שהוא לא בהכרח שלילי. בעצם יכול להיות שהוא משקף איזושהי התבגרות של האדם, שהאדם הוא כבר לא כמו ילד קטן שנותנים לו הכל מוכן לשירותו, אלא האדם צריך לעבוד ולעמול ולהשקיע ולהתאמץ כדי ללדת ילדים וכדי לגדל את התבואה בשדה וכדי ליצור את הציביליזציה האנושית. אז יש מקום לאדם, אמנם זה לא גן עדן, אבל זה מקום שאותו אדם, אליו האדם מגיע והוא מתחיל לחיות בו. אבל אז, מיד אחרי הגירוש מגן עדן, תורה ממש מצמידה, הסיפור הראשון שמתרחש על האנושות, אחרי הגירוש מגן עדן, רצח קין את הבל, ריב אחים שמוביל לרצח, מתוך קנאה ותחרות בין האחים, וכאן, קין כבר לא רק יגורש ממקום אחד למקום אחר, יהיה פה גירוש הרבה יותר עמוק. יהיה פה גירוש, שקדוש ברוך הוא אומר לקין, נע ונד תהיה בארץ. כלומר, בכלל לא יהיה לך מקום על פני האדמה. לא רק אתה מגורש ממקום אחד למקום אחר, אלא אתה לא תזכה להכות יתד, להכות שורש, לתקוע יתד, להתבסס במקום אחד, לא תהיה לך יציבות, לא תהיה לך תחושה עמוקה של שייכות למקום. נע ונד תהיה בארץ. אדם שמנע
מאחיו את היכולת לחיות, את היכולת להתקיים, הוא מקולל בזה שהוא לא יזכה, גם אם הוא יחיה, הוא לא יזכה לתקוע שורש ויתד במקום מסוים על פני האדמה. זה גירוש יותר עמוק, גירוש שבכלל מבטל את היכולת של האדם לייצר זיקה קבועה למקום. אז זה המערכה השנייה של הסיפור. ומה המערכה השלישית? כמובן סיפור המבול. כאן זה השחתה הרבה יותר רחבה, לא של אדם מסוים, של כל האנושות, גם כן כנראה בעיקר בדברים שבין אדם לחברו, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, יש איזושהי השחתה של הקיום החברתי, של היחסים בין בני אדם, ואז האנושות, עכשיו פה צריך להבין מה המשמעות של המבול. המשמעות של המבול היא שהקדוש ברוך הוא בעצם לוקח אחורה את כל סיפור הבריאה. כל סיפור הבריאה, כמו שאמרתי קודם, מבוסס על ההפרדות האלה, ההפרדות בין המים שלמעלה למים שלמטה, בין הים לבין היבשה. יש איזשהו סדר שהקדוש ברוך הוא יוצר. והמבול מבטל את הסדר הזה, הוא בעצם מחזיר את העולם לכאוס הראשוני, לתוהו ובוהו הראשוני, שלא היה הפרדה בין המים שלמעלה למים שלמטה. ובעצם מה שזה יוצר, זה לא רק גירוש ממקום, זה ביטול מושג המקום. אין מקום יותר. אין מקום לאנושות, אין אדם שיכול להניח את כף רגלו על איזשהו מקום. ובעצם העולם חוזר חזרה לכאוס הראשוני, ובזכות העובדה שהיה את נוח ואת משפחתו ואת כל בעלי החיים שאיתו, יש איזשהו שריד שיכול ליצור מחדש, ואז הקדוש ברוך הוא כורת ברית עם נוח. נוח הוא האדם הראשון שהקדוש ברוך הוא כורת איתו ברית. ובעצם כל סיפורי הבריאה אני מסתכל במובן הרחב, זה לא רק בריאת העולם, הייתי אומר לא רק בריאת עולם הטבע והביולוגיה, העולם החי, אלא גם יצירת היסודות של הקיום האנושי בעולם, של החברה. ובעצם התורה בשלושת הסיפורים האלה אומרת לנו אמירה מאוד מטלטלת, שאני עוד לא מתקשר את זה לשבוע, אבל אולי כבר חלק מכם כבר מקשרים את זה בעצמכם. קודם כל, העובדה שלאדם יש מקום בעולם, זה לא טריוויאלי. זה לא יכול להיות מובן מאליו. זה דבר שדורש, קודם כל, עבודה מצד הקדוש ברוך הוא, לאפשר, ליצור את הסדר הזה, את המקום, את השייכות, את הביטחון. אבל אחרי שהקדוש ברוך הוא יוצר, זה הופך להיות דבר שתלוי במעשיו של האדם. הקדוש ברוך הוא יוצר עבור האדם מקום, מאפשר לו שייכות והתבססות, אבל זה זכות שמופקדת בידיו, זה מתנה, זה פיקדון שמופקד בידיו, ומכאן ואילך זה תלוי בפעולות שלו, במעשים שלו, במעשים של הפרט ובמעשים של החברה ושל האנושות. ועוד דגש שעולה מתוך הדברים האלה, אנחנו רגילים לחשוב שאם יש לאדם יציבות במקום, יש לו נחלה, יש לו קרקע, יש לו שטחים גדולים, זה קשור בראש ובראשונה בכוח, בעוצמה שיש לו. בעוצמה, בכסף, במשאבים. המסר של התורה בכל הסיפורים האלה, בכל רצף הסיפורים האלה, שהזכות של האדם למקום, השייכות של האדם למקום, היא תלויה בראש ובראשונה, לא במשאבים חומריים, ולא בכסף ולא בכוח, אלא בזכות המוסרית, בדרגה המוסרית. וכשהאדם מאבד את הזכות המוסרית שלו, כי מלאה הארץ חמס, וכי קין קם לרצוח את הבל, אז האדם מאבד את הזכות שלו למקום. עכשיו, לפני שאני בעדינות, אשתדל בעדינות, כמו שאמרתי, מאוד קשה לדבר, אנחנו עוד מותנו מוטלים לפנינו, מאוד קשה לדבר בימים האלה. אבל אני רוצה ללכת עוד כברת דרך, ולומר את הדבר הבא. אנחנו התחלנו לקרוא את פרשת בראשית בשמחת תורה, נתחיל לקרוא את פרשת בראשית ממש בשבת הקרובה, אבל בעצם שמחת תורה, שבו כל האירועים האלה קרו והתחילו, והמלחמה הזאת פרצה לחיינו, זה גם היום שבו אנחנו מסיימים את התורה, והיום שבו אנחנו נפרדים ממשה רבנו. עכשיו, משה רבנו עובר תהליך מאוד מאוד דומה, אבל בדיוק הפוך, בדיוק הפוך. זאת אומרת, אם האנושות מתחילה, אם האדם הראשון מתחיל במקום הכי חזק של שייכות, של מקום, הקדוש ברוך הוא, תחשבו מה זה שהקדוש ברוך הוא זה שמשדך אותך למקום, אומר לך, הנה, זה מקומך. הקדוש ברוך הוא בורא בהתאמה אישית את גן עדן עבור האדם, ככה האדם הראשון מתחיל,
ואז כמו שראינו מתחילה ההידרדרות, הגירוש המתמשך הזה, הגירוש מגן עדן, הגירוש של קין, נע ונד תהיה בארץ, ואז הגירוש של האנושות מהעולם, מהיקום, מכדור הארץ, דרך המבול. אז זה מתחיל ממקום מאוד חזק של שייכות ושל יציבות ושל מקום מאוד מיטיב עבור האדם, וזה הולך ומדרדר לגירוש הולך ומועמק, הולך ומעמיק. אצל משה רבנו, בעצם איפה מתחילה הקריירה של משה כמנהיג, או התחלת המנהיגות של משה? כשהקדוש ברוך הוא מתגלה אליו בסנה. כשהקדוש ברוך הוא מתגלה למשה בסנה, משה נמצא בתוך גלות משולשת, בדיוק כמו השילוש הזה של הגלות של גן עדן, נע ונד בקין, ואז המבול, יש גלות משולשת שמשה נמצא בה. למה משולשת? כי פעם אחת משה גלה למצרים, היה בגלות מצרים יחד עם אחיו, מיד בלידתו, כמה ימים אחרי לידתו, הוא גולה ממשפחתו לארמון פרעה, לאחר שהוא מנסה לצאת אל אחיו, הוא גולה בפעם השלישית ליתרו, למדיין, ושם הוא חי הרבה מאוד שנים. כלומר, משה נמצא בחוויה מאוד מאוד עמוקה של גלות, של ניתוק, קודם כל יחד עם כל עם ישראל מארץ ישראל, בגלות במצרים, אחרי זה הוא גולה ונקרא משפחתו, וגולה לארמון פרעה, ואז גם הוא חי שם תקופת חיים משמעותית מאוד, כל בילדותו ובגרותו, ואחרי 18 שנה בערך, הוא בעצם גולה משם למדיין לעשרות שנים. ומתוך הגלות המשולשת הזאת, משה נמצא בגלות, גלות בתוך גלות בתוך גלות, ואז הוא זוכה להתגלות, הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, ושולח אותו להיות המנהיג שיוביל את עם ישראל לארץ. וזה הופך להיות הסיפור הגדול של התורה. כי אם התורה מתחילה, כמו שאמרנו, בתלישות של האדם מהמקום שלו, של האדם מגן עדן ושל האנושות מהעולם, אז כל המסע הגדול של התורה, שמתחיל בלך לך שנאמר לאברהם, וממשיך עם המנהיגות של משה שמובילה את עם ישראל לארץ, זה המסע לשיבה אל המקום. כלומר, אותו מקום שהאנושות נתלשה ממנו ואיבדה את הזכות להיות שייכת למקום, אז התורה מלך לך ואילך מתמקדת בעם ישראל, והקדוש ברוך הוא לוקח את משה, שנמצא בעומק הגלות המשולשת הזאת שדיברנו עליה, ומייעד אותו להיות המנהיג שיוביל את עם ישראל, שיהיה מקום, הפעם לא רק לכל האנושות, אלא בעיקר בראש ובראשונה לעם ישראל. והדגש המרכזי של התורה, באין ספור מקומות, שכמו שדיברנו קודם, שכמו שראינו זה כבר יסוד מאוד מאוד ראשוני וקמאי שנמצא בראשית התורה, מהסיפור הראשון, שהזכות, והפעם זה על עם ישראל, שהזכות של עם ישראל לחיות בארצו קשורה למצב המוסרי והחברתי והלאומי והרוחני של עם ישראל. ואנחנו חווינו לכמה שעות, ופה לכמה שעות את התחושה הזאת שהנה הקרקע רועדת מתחת לרגלינו. אנחנו פתאום מאבדים את המרכיבים הכי הכי ראשוניים של הביטחון שלנו, של הדברים שהיינו בטוחים שיש לנו אותם, אחרי שסבלנו כל כך הרבה, בכל כך הרבה מצבים ארורים ואיומים לאורך ההיסטוריה. הנה הגענו, שלפחות את הרובד הזה יש לנו כל מיני בעיות, אנחנו חושבים, יש לנו בעיות ברובד הרוחני, החברתי, הלאומי, אבל לפחות את הבסיס הבסיסי של ביטחון, יש לנו את זה, כי יש לנו כוח ויש לנו צבא מאוד חזק. אבל הנה גילינו בדרך הכי קשה שיכולנו רק לדמיין, שכשעם ישראל מגיע לשבר בתוכו, שהתגלה במלוא כיעורו ביום הכיפורים האחרון, שאנחנו מגיעים לדרגות כאלה של שנאה ושל קיטוב בינינו, אנחנו בעצם מאבדים, עלולים לאבד, את הזכות העמוקה שלנו לכל מה שזכינו לו. כי חז"ל אומרים, חבור עצבים אפרים הנח לו. נראה לי שהזכרנו את זה פעם באחד השיעורים. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אפילו אם הם עובדים עבודה זרה, אפילו אם הם עובדים עבודה זרה, אבל יש ביניהם אחדות, אז אני מניח להם. אבל מרגע שיש שבר כל כך עמוק, אנחנו חותרים תחת עצם הזכות הבסיסית שלנו. והנה גילינו שגם כשיש לנו כוח ועוצמה כל כך גדולים, השבר המוסרי, החברתי, הפנימי, יכול להוביל אותנו למקומות מאוד מאוד קשים.
אבל פה אני רוצה להגיד, כי המטרה שלי בסוף גם היא גם לשתף אתכם במחשבות ובדברים שאנחנו, אני חושב, צריכים לחשוב עליהם ולהתמודד איתם. אבל גם לומר מילות חיזוק בימים האלה, ופה אני רוצה להגיד, ואני חושב שכולנו מרגישים את זה, וזה גדולתו של הקדוש ברוך הוא וגם גדולתה של התורה. ההבדל הגדול בתורה, תפיסת הענישה של התורה, בשונה אולי מתפיסת הענישה המקובלת היום, היא שעונש הוא לא רק נקמה, או לא רק הענשה, הוא גם בעצם פתח לתיקון. עונש הוא תמיד פתח לתיקון, ולכן כאשר אדם, דרך אגב, כמו שדיברנו על קין, שהוא גולה, שהוא נע ונד בארץ, כך גם התורה מסתיימת בסוף ספר במדבר, שאדם שרוצח בשגגה, הוא גולה ממקומו. זה פיתוח בעצם של הרעיון של קין. רוצח בשגגה גולה ממקומו. אבל הוא לא סתם גולה, הוא גולה לעיר שיש בה כהנים, לעיר שיש בה לוויים, הוא גולה למקום שיוכל לאפשר לו תהליך של תיקון. ואני מרגיש שגם העונש הגדול הזה שניחת עלינו, הטרגדיה הגדולה הזאת שאנחנו עדיין אוספים את השברים של עצמנו מבפנים, מבחוץ, כדי להתחיל לקום ממנה, זה לא רק עונש נורא והיום, זה גם התרופה, וזה גם התיקון, כי זה מאפשר לנו, מאפשר לעם ישראל את התנועה הזאת, המשותפת, של לקום עכשיו ביחד ולהבין, והנה זכינו שעכשיו יש ממשלה משותפת, ויש קולות אחרות, פתאום קולות אחרים ששומעים מכל מיני מקומות, של ההבנה העמוקה שאיכשהו איבדנו אותה, שאיכשהו שכחנו אותה, של אחדות הגורל וברית הגורל שיש בינינו, שצריכה להיות בינינו, של ההתגייסות, של הגבורה, של העזרה ההדדית, של הנתינה, רואים כל כך הרבה ביטויים של זה. ועדיין יש שרידים פה ושם עדיין לשיח מפלג, ועדיין לכעסים, ובסדר, אולי אפשר גם להבין את זה, אבל הרוח הגדולה, הרוח העיקרית, היא רוח של... ויכול להיות שאנשים גם מתחילים להבין, כמו שאמרו אחרי יוסף, אבל אשמים אנחנו. מה האחריות שלנו? הרי אין ספק שיש קשר ישיר בין המציאות שהיינו בה, לא רק מבחינה תיאולוגית ורוחנית, אפילו מבחינה אסטרטגית פשוטה. לא צריך להיות מומחה אסטרטגי גדול כדי להבין את זה. שיש קשר ישיר בין המשבר הגדול שהיינו בו בכל החודשים האחרונים ואפילו השנים האחרונות, לעובדה שהגענו למשבר כל כך גדול, ואויבינו העזו לעשות דבר שהם לא העזו אף פעם לעשות. אבל כאמור, האירועים האלה והימים האלה הם גם ימים שבהם אנחנו גם חווים את המכה הגדולה שקיבלנו, אבל גם את הרוח שנוצרת מתוך העמידה למול המכה הזאת. וזה רוח שאנחנו צריכים גם לראות אותה, גם להרגיש אותה וגם להצטרף אליה. וכל אחד, אני חושב, הנה, אני אולי אחזור לדבר שאיתו התחלתי, שבו פתחתי, שהעצרת הזאת שעשינו, אני אומר לכם את זה מתוך ניסיון של כמה שנים פה בצור הדסה, זה עצרת שאי אפשר, בוא נגיד, זה התארגנות, שאי אפשר היה לעשות אותה בימים רגילים. אי אפשר, זה פשוט לא היה מצליח. לא היה מצליח, כי לא יכול להיות שאפשר את הקהילה הכי ספרדית, שמרנית, מהצד האחד, והקהילות שהן נמצאות בקצה השני, ולהביא את זה ביחד, וזה לא יכול היה, זה היה מתפרק לפני שזה היה מתחיל בכלל. ואני גם לא ידעתי אם זה יצליח, אבל כולם, הרגשתי שאנשים התעלו לגודל השעה, וההבנה שאולי לא לכולם יש אותה מתומללת, שהשעה הזאת דורשת מאיתנו גם את כמובן ההתגייסות הצבאית וכל מה שקשור בזה, אבל גם לתקן מהשורש, מבפנים, את השבר הפנימי ששרר וששורר בתוכנו. אני חושב שאלו בעיקר המילים, הדברים שרציתי לומר, וקשרתי פה בעצם את תחילת התורה, את הפרשות הראשונות של התורה, עם הסוף של התורה והפרידה ממשה רבנו. אמנם משה רבנו לא זכה להגיע לארץ, אבל הוא זכה להוביל את עם ישראל לארץ, הוא זכה ליצור את הזיקה ואת החיבור הזה בין עם ישראל לארצו ואת השיבה למקום. כמו שאתם יודעים, התורה מסתיימת במילים לעיני כל ישראל ובאות למד, והיא פותחת באות ב' בראשית ברא אלוהים, וביחד זה המילה לב. והמילה לב
כשהיא חלק מהמילה ישראל, היא גם מכוונת אותנו. היכולת הזאת, כמו שעם ישראל עמד בקבלת התורה, כאיש אחד בלב אחד. והיכולת הזאת לחוש את הלב האחד שפועם בקרב כולנו. ואני חושב שבימים האלה כולנו מרגישים את זה, אבל התפקיד שלנו זה מתוך השבר הזה לקום ולזכור את זה גם כשיבואו עוד ימים ושבועות וחודשים ושנים, שיהיו בהם עוד כל מיני משברים וכל מיני קשיים, לזכור את הרגעים האלה ולזכור את הציפייה של הקדוש ברוך הוא מאיתנו, שנהיה ראויים למתנה הזאת שקיבלנו, למתנה הזאת שההורים והסבים והאנשים שאתם מכירים בטח שלנו, מסרו את חייהם כדי שנזכה לה, שנהיה ראויים אליה. וכשנהיה ראויים אליה, נזכה ונוכל גם לשמור עליה, לחזק אותה ולפתח אותה. אז אני שם פה נקודה, אני רוצה לחזור גם על משפט שאמרתי בהתחלה, שבאמת קשה לדבר בימים האלה, ויכול להיות גם קשה לדייק במילים, אז אני לא יודע אם דייקתי בכל מילה או בכל ניסוח או בכל אמירה שאמרתי, אז אני מבקש מכם מחילה, כי עדיין המחשבות הן סוערות והתחושות סוערות אצל כולנו. אז אני קודם כל רוצה לברך אותנו ולאחל לנו לכל עם ישראל שבזכות הלימוד הזה ובזכות זה שהתכנסנו בשעת ערב כל כך הרבה אנשים ביחד כדי ללמוד תורה ביחד ולהתכונן לפרשת בראשית, ולחשוב איך אנחנו יכולים לשאוב מהפרשה הזאת מתחילת התורה, דברים שיכולים לחזק אותנו, לעורר אותנו, לכוון אותנו בימים האלה. אני נזכה שהזכות הזאת של הלימוד, המשותף וההתכנסות תעמוד לעם ישראל, לחיילינו, לרפואת הפצועים, לשלום החטופים. באמת נזכה שכמו שהופתענו לשבר הגדול הזה שאנחנו נמצאים בתוכו, כך נזכה גם לשמוע בשורות טובות שיפתיע אותנו מעל ומעבר, ונזכה גם לחגוג את הניצחון של עם ישראל במלחמה הזאת שנכפתה עלינו. אז אני מסיים פה את החלק הזה, כמו שאמרתי, בשלב הזה, מי שרוצה להיפרד מוזמן וזה בסדר גמור, ומי שרוצה עוד להישאר ולחלוק גם מחשבות או תגובות או אמירות או שיתוף כזה או אחר, אז לא פחות חשוב, ואני אשמח, אני כאן איתכם. תודה רבה, שנזכה באמת לחזק את האמונה, שלדברים יש משמעות, וגם יש לא רק למה, אלא למה. מודה לך הרב על הדברים האלה, שנתחיל מבראשית, לא להתייאש. גם הקדוש ברוך הוא לא התייאש. אז אפשר ללמוד ממידותיו, ואני אפתח עכשיו את המיקרופונים, ומי שרוצה לאט לאט יכול לפתוח לעצמו, ולהגיד לנו או לכתוב בצ'אט. אז אם יש מישהו שרוצה לדבר, בבקשה. אפשר להצביע, אפשר לכתוב לי בצ'אט, אתם יכולים לפתוח מיקרופונים. תודה לך מימי על ההערה בצ'אט. טוב, האמת אני מבינה אתכם שקשה לדבר. כן, לא, בדיוק, אני רוצה להגיד, ממש לא חייב, ממש לא חייב, באמת לפעמים אני חושב בימים האלה יש משהו גם בריא, בלהיות במקום הזה של התכנסות, של שתיקה, של וידום אהרון, ממש לא חייב, פשוט היה לי חשוב, כן, לפתוח את האופציה למקרה שמישהו רוצה לשתף ולחלוק במשהו. אני רוצה הנה, שרה רוצה להגיד לנו משהו? בבקשה. כן. אני רוצה קודם כל להודות מאוד על הדברים, וכיוונת לדעת חכמים, זאת אומרת לדעתי, אני ממש בימים האחרונים ממש הדברים שאתה אמרת, אני הרגשתי אותם. אמרתי, מה קרה לנו בתור חברה, לאיזה יחסים בין אדם לחברו, להלבנת אנשים ברבים, למינימום יחסי אנוש של אדם לחברו לא היה.
וזה היה כואב, כואב, כואב. והמכה שקיבלנו בראש רוצה להגיד לנו משהו, המכה הזאת. ואנחנו לא יודעים את דרכו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא עובד אצלנו. אבל היה ברור שיש כאן איזושהי אמירה, חבר'ה, תתעשתו, תתאפסו על עצמכם. קיבלנו מכה כזאת, תראו מה קורה, באים הצעירים מחול במטוסים מלאים, אנשים שרצו לעשות רילוקיישן, פתאום קולטים, מה יש לנו כאן? אז אני חושבת שקורה כאן מהלך שאולי אנחנו לא מבינים את העומק שלו, אין לנו פרספקטיבה להבין בכלל, ונסתרות דרכי אלוהינו, אבל אנחנו צריכים להיות באמונה גדולה שיצא תיקון מתוך השבר הגדול הזה. אני חיה יום יום בתחושה שיהיה תיקון מזה. עם כל הכאב והדמעות והדאגות והמתח והמורכבות שאנחנו נמצאים בה, אנחנו נשמח מזה. זו תחושה שאני יום יום קמה איתה, ומשתדלת לשמור עליה. אז תודה לך, אני חושבת שנתת לי חיזוק למחשבות שלי, ואני מקווה שכולנו נתחזק ביחד, וזאת בעצם המטרה, ואנחנו כאן סבים וסבתות שנושאים על עצמנו משפחות ומעגלים של תהילה וכולי. אנחנו צריכים להיות חזקים ולהבין שיש לנו תפקיד מאוד חשוב כאן, ללכת עם הראש למעלה. בדיוק, תודה. אני ממש רוצה להודות לך על המילים שלך, באמת שהם מאוד גם מכוונים לדברים שדיברנו עליהם, אבל גם מוסיפים. ובקשר למשפט האחרון שאמרת, תראו, אנחנו ממש ככה ערב שבת, וכמו שאמרת, כולנו פה, אני מניח, במעגלים משפחתיים כאלה ואחרים. לפני שבת, אני חושב שאנחנו צריכים באמת, אם אמרנו שהשבר היה באמת כרוך, כמו שבפרשת בראשית, בסוף גם קין והבל, גם דור המבול, זה קלקול ביחסים בין בני אדם. אנחנו צריכים עכשיו ממש לעשות את התיקון. והתיקון הוא באמת להרבות בראיית פנים, באהבה, בקרבה, בלראות, ואפשר להתחיל במעגל הכי קרוב. לא תמיד אנחנו מרימים טלפון לפני שבת, לומר שבת שלום, לשאול מה שלומך, ודאי בשבוע כזה שכולנו חווינו, איכשהו, עכשיו לכולנו קשה, אבל כל אחד פה שנמצא יכול לנסות לאסוף את עצמו, ולהרים כמה טלפונים, ולחזק, ולדרוש בשלום, ולאחל שתהיה שבת שלום, ושנזכה ככה להתחזק, ולקחת נחמה מהגילויים של האחדות, והגבורה שאנחנו רואים. אז אני אומר, אפילו במעגלים הקטנים, זה לא חייב להיות, כל אחד במעגלים שלו יכול להפעיל יותר את השריר הזה, את השריר של הקרבה, של האכפתיות, של הנתינה, של התשומת לב אחד לשני, ולכל דבר קטן כזה, תראו, דיברתי על משה, אני אגיד עוד מילה, משה הוא בסוף הפך להיות המנהיג, אולי אחד המנהיגים הגדולים בהיסטוריה, ודאי של עם ישראל ושל העולם כולו. אבל בסוף, איך התחילה כל הסיפור של משה? הוא התחיל למעשה מאוד קטן, הוא פשוט ישב שם, הוא היה במרפסת של הארמון, והוא ראה איזה איש מצרי מכה איש עברי, וזה כאב לו, לא יכל לשאת את זה, והוא החליט שהוא לא חשב שהוא עושה איזה מעשה גדול עכשיו, בניגוד, לא היה לו כל מיני שאפתנויות רחבות, הוא פשוט עשה מעשה קטן של תיקון מול דבר קשה שהוא ראה. ולפעמים מתוך דבר קטן יכולים לצמוח גם דברים גדולים, אז אני חושב שכל דבר קטן שאנחנו מצליחים לעשות כיוונים האלה, של לגלות אכפתיות, ולראות אחד את השני, ולחזק אחד את השני, זה דבר שהוא גם יוסיף לזכויות של עם ישראל, ואני בטוח שהוא גם יש לו השפעה גדולה. אז תודה רבה על הדברים שלך. תודה לך. תודה. חזק ונתחזק ביחד. אמן. עוד מישהו רוצה להגיד, לשתף אותנו במחשבות, בהגיגים, באירועים? כן. שמעת איתי? כן, בבקשה לסה. אז אני מרגישה שעברנו איזו רעידת אדמה עמוק, וכשקוראים את בראשית אני מרגישה שאנחנו צריכים להתחיל לחשוב מבראשית איך להקים את מדינת ישראל עוד פעם מחדש, עם כל מיני רעיונות חדשות, אולי קבוצות שונות, אני לא יודעת, לבנות את המבנה אחר, או בנוסף לזה, תמיד אני קוראת חנן פורת, וראינו מה שהוא כתב על גוש קטיף ומה שיהיה אחר כך. אבל אני רוצה להתייחס מה שהוא אמר, בדברי מבוא שלו, הוא ציטט את
הרב קוק, ואני מבקשת מהרב יצחק להתעניין לזה, שרב קוק אמר, הישן יתחדש והחדש יתקדש. אתה יכול לספר לי משהו פרקטי אולי? אפשר להביא את זה לביצוע, הרעיון הזה? אז תודה רבה לסה. אני אגיד שני דברים. דבר אחד, תראי, באמת מה שאמרת לגבי זה שמתחילים מבראשית, באמת זה אחד הדברים המופלאים בתורה, לאורך הדורות, שמצד אחד כל שנה אנחנו באמת מתחילים מחדש, באמת מתחילים את הסיפור מחדש, ממש ממש מההתחלה, ומצד שני, כמובן, אנחנו לא נוטשים את הישן, לא משמידים, כמו שהקומוניזם אמר, עולם ישן עד היסוד נחריבה. אנחנו לא מחריבים שום דבר. אנחנו, כל הזמן יש פרשנויות וספרים שנכתבו, והכל נשאר, אבל מצד שני אנחנו חוזרים לשורש, לא מוותרים על השורש, לא נשענים רק, אפשר היה לחשוב שאחרי שיש לנו כבר ספרים יותר מאוחרים, ופרשנויות יותר מתקדמות, אז אנחנו לא נצטרך לחזור להתחלה. אבל אנחנו מצד אחד, הרי מה אנחנו עושים בשמחת תורה? אנחנו מצד אחד מסיימים את התורה, ואז יש לזה שני המשכים. המשך אחד זה פרשת בראשית, זה לחזור להתחלה, והמשך שני זה יהושע, יהושע זה המשך. כלומר, יש גם תנועה בקו ישר, וגם תנועה מעגלית. ואני חושב שגם פה אני במידה רבה מקבל את מה שאת אומרת, אולי הייתי מנסח את זה קצת יותר, אולי קצת פחות חזק, כלומר, בהחלט, אני חושב שזה רגע שהוא רגע היסטורי, הרגע שאנחנו נמצאים בו, עם הקושי והשבר הגדול, וגם אולי מה שהרגע הזה יכול לזמן לנו ומאפשר לנו אולי לצמוח ממנו, ובהחלט יכול להיות שיש הרבה דברים שאנחנו צריכים להצמיח ולחדש וליצור ולתקן ולקומם, אבל לא מתוך ריסוק של הישן. יש מספיק דברים שלצערנו התרסקו כבר, לא בידינו, ואנחנו צריכים אבל להיות בתנועה הכפולה הזאת שהתורה מלמדת אותנו, גם כל פעם לחזור חזרה להתחלה ולחדש את מה שצריך, ולגלות כוחות חדשים ויכולות יצירה ויכולת באמת לגלות, באמת להיות מסוגלים להישיר מבט למה שהתקלקל, למה שדורש תיקון, למה שדורש שינוי. למשל, אני חייב להגיד שאני חושב, ושוב, אולי זה לא הזמן, אבל אני אגיד את זה רק במילה, ואולי פעם נדבר על זה יותר, אבל כל המגזריות הזאת שאנחנו נמצאים בתוכה, המגזריות העמוקה, שיש לנו מערכות חינוך נפרדות, ויישובים נפרדים, כל כך הרבה נפרד, אולי אנחנו צריכים לחשוב על זה, אולי אנחנו צריכים לחשוב מה זה עושה לנו, לאיפה זה מוביל אותנו. צריכים לחשוב על זה, בהתחלה היה על זה ויכוח גדול, גם בין רבנים דרך אגב, עד כמה נכון ליצור את ההפרדה הזאת. למשל הרב עוזיאל, שהיה הרב הראשי הראשון של מדינת ישראל, התנגד לזרם חינוך דתי, התנגד. הוא אמר, מה אתם תשאירו את החילונים בלי חינוך יהודי? אז אני לא אומר, זה מורכב מאוד, וזה ודאי מורכב מאוד היום, אבל אני מסכים איתך שרגעים כאלה הם רגעים שמחייבים אותנו להיות מסוגלים לפחות לחשוב על הדברים בצורה רעננה וכמה שיותר רחבה ופתוחה, כמו בהתחלה של בראשית, אבל מצד שני, לצד כמובן גם היסוד של ההמשכיות, ותמיד צריך לאזן בין שני הדברים. לגבי החדש התקדש והישן התחדש והחדש התקדש, יש ספר שעם השם הזה ממש, הישן התחדש והחדש התקדש, שנכתב על תורתו של הרב קוק, על גישתו של הרב קוק בכל מיני נושאים בהלכה, לגבי השאלות האלה של חידוש מול המשכיות. אז אני מזמין אותך, אם את תחפשי, את תראי שיש ספר בשם הזה, הישן התחדש, החדש התקדש, אני בטוח שתוכלי ללמוד ממנו הרבה בנושא הזה, ותודה על הדברים שלך. עוד מישהו רוצה לשתף אותנו? אני רציתי. שומעים אותי? כן. אני רציתי לשתף במשהו שנורית ואני עשינו היום, אחרי שכמה ימים אנחנו מטפסים על הקירות, ואומרים איפה אנחנו בכל התמונה הזאת, מה אנחנו תורמים לכל מה שקורה פה. ואני חושב שזה חלק מהתסכולים שיש לאנשים, נאמר בגילאים שלנו, שהם מחוץ למעגל העשייה, ונותר להם לטפס על הקירות. אז אנחנו התחברנו לאיזו קבוצה, שלדעתי גאונית, של אנשים שמקבלים מידע על למשל מכוניות של מילואימניקים, שנסעו עם המכונית שלהם, השאירו אותם באיזה שטח כינוס,
והאישה שלהם עם הילדים הקטנים נשארה בלי מכונית. ואז מקבלים מידע על זה, הולכים, מביאים את המכונית אל האישה, וכן הלאה וכן הלאה. אז היום הצטרפנו לקבוצה הזאת, קיבלנו איזה מידע שמישהו רוצה להעביר תפילין מאלעזר לחתמר שומרון. אז עשינו את זה. לקחנו את התפילין מאלעזר, העברנו את זה לחתמר שומרון, וכיוון שיש לי ילדים באלון מורה, אז גם הילדים הפיצו בקבוצות שלהם, שההורים שלהם נמצאים באלון מורה, מי שמעוניין במשהו. ואז התקשרו אליי, יש שם חנות באלון מורה, חנות שמספקת איזה אמצעי לחימה לאקדחים לכיתות כוננות. בקיצור, חיכינו שם כמה שעות, והעברנו 8 ערכות כאלה לקבוצת כוננות באביגיל. בקיצור, יצאנו עם הרגשה שאנחנו עושים... אבל יכולים להגיד שנתפסו 4 מחבלים במהלך השעה האחרונה, סמוך לשני קיבוצים, שרה קופרמן, אם את יכולה לעשות מיוט? אוקיי, בקיצור, אני רק רציתי לשתף בכך תחושה של עשייה ושותפות היא חלק מהפתרון לתחושות תסכול שלנו, כמבוגרים שיושבים ולא עושים שום דבר. תודה, מחזק מאוד. אני היום פגשתי הרבה סבתות וסבים ששומרים על הנכדים, אז גם חזק ואמץ לכל מי שעושה את זה, שמסייע לאלה שנשארו בעורף, לבנות, לנשים. תודה רבה לכולכם. אני רק רוצה להיפרד מכם במשהו שאני קראתי בימים האחרונים, בספר של צבי לניר, על אבא שלו, אבי לניר. דווקא עסקנו מאוד בשבועות האחרונים, ב50 שנה למלחמת יום כיפור, כולנו קראנו הסרט גולדה, אולי חלקכם הלך לראות, ובפתיחה של הספר הוא כותב ככה בעמוד הראשון, פעם שאלו תלמידים רב ירושלמי אחד, לאילו קברי צדיקים הוא ממליץ לעלות. אז הרב ענה לקברים שבהר הרצל, ויצא לי להגיד את הדבר הזה בסוכה שהוזמנתי אליה עם הרבה רבנים, ועם אנשי גשר לשעבר, ששאלו, עוד לא ידעו שתהיה מלחמה, לא ידענו, בערב שמחת תורה, בבוקר הושענא רבה, התכנסו אנשים חשובים מאלון שבות בסוכה של אחד האנשים החשובים, ודיברו על זה שאיך לא השכלנו לתת לעם ישראל את היידישקייט, את האהבה, ואיך קרה ביום כיפור, ואיך אנשים לא יודעים לקדש, ואיך אנשים לא יודעים להחזיק ספר תורה. ואז קמתי ואמרתי את המשפט הזה, כי נורא הטריד אותי הספר הזה של צבי לניר על אבא שלו, שנהרג בשבי הסורי. אז כולנו כאן אנשי שלומנו, מגזר מסוים כפי שהרב דיבר, אבל עם ישראל חי. עם ישראל היום מראה כמה הוא לב אחד, כמה הוא עם אחד, ובואו נרשה לאנשים שונים להיות ביחד, גם לנו וגם לאחרים, ואני נורא שמחה שיש ממשלת אחדות. לא מאמינה, זאת אומרת, אנחנו כולנו לא מבינים מה קרה, איך קרה, והאנשים שמטרידים אותנו, מנהיגים אותנו לא בדיוק נראים לנו במקום ועושים מה שצריך, אבל כולנו נעשה מעשים קטנים, כמו שיהודה סיפר, כמו שהרב דיבר, ואני מאחלת לכולנו באמת תהליך של אמונה, של התחזקות, כפי שהתחלתי היום בערב את השיחה, אנחנו עמודי התווך של המשפחות, לא לשכוח את זה, כל אחד מאיתנו שיסתכל לגבוה, בעצם הרב יצחק הסביר לנו שיש קומה מלמעלה, מעל הכל, יש משהו, נצח ישראל לא ישקר, ואנחנו פה כדי להמשיך את זה. אז באמת, אני מאוד מודה לכולם, אפשר להישאר ועוד לדבר איתנו, מי שרוצה יכול לעזוב, אני מכשירה את המיקרופון פתוח לכם, ובעזרת השם ניפגש גם פנים אל פנים, אני עוד לא יודעת מה יהיה שבוע הבא, תעקבו אחרי הפרסומים כמו שאומרים. תודה רבה לכולם, בשורות טובות לנו ולכל עם ישראל, שתהיה שבת שלום, שקטה, בטוחה לכולם. אמן. אמן, תודה רבה.